99 FM. לראשונה בתולדות מדינת ישראל, ראש ממשלה לשעבר הולך לכלא שש שנים, זה המון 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 זמן. השופט רוזן קבע כי הנאשמים ראויים לעונשים שיבטאו שעת נפש. שלח שבעה מהמעורבים בפרשת הולילנד מאחורי הסורגים. שש שנים. השופט רוזן הוא סופר שהוחמץ. השופט רוזן הוא משורר. כן. השופט רוזן... יורשו של יעקב שבתאי למעשה, השופט רוזן. זה כאלה יכולות ליריות שממש מתבזבז כבודו בין כותלי בית המשפט. זה נכון. הוא ממש אתמול, נתן אתמול ירון לונדון בערוץ הסבלון וקירשנבאום, ישב ויקרי מתוך כאילו גזר הדין. האיש ממש יש לו יומרות של סופר. כן. גם גרפומן, כל דבר 200 מטאפורות. זהו. 800 מטאפורות. בדיוק ככה, זה בעיקר, אני הזנתי לשידור הזה בגלי צהל, וישב באולפן רזי ברקאי, לצידו שופט, אני לא זוכר את שמו, הרן, יסלח לכבוד השופט שאני זוכר את שמו, ורזי, אתה יודע, הוא איש כזה של תכלס, זה את השורה התחתונה, והוא ממש כעס שהשופט כאילו מקריא, אז זה דומה, שהשופט מקריא, אתה יודע, את כל הזה, מה הוא עשה ומה הוא עושה, והוא חזר את זה דעתי 20 פעם, אתה יגמור עם הסיבי של הנאשם? כמה עם הסיבי? חזרי לנו שיגמור עם הסיבי. שאל את השופט שלי, זה מקובל שהם מקריאים את הסיבי. הוא אמר לו, כן, זה מקובל שמפרטים כאילו מה זה. שין, אבל הוא ממש כתב גם גבוהה מאוד, השופט. תראה, נקרא את הציטוט, קצת ציטוטים ממעריב. בין אולמרט לעד המדינה הייתה מערכת קשרים מושחתת ומתמשכת. אולמרט ניצל את תפקידו הרם לקידום ענייני וקיבל סכומי עתק. הריקבון לא נותר בשטח הסגור. הנאשמים רואים לעונשים שיבטאו שעת נפש שיהיה בהם כדי לשרש את הנגע הממאיר. וכמובן המשפט שכולם נדפסים עליו, נוטל השוחד הוא בבחינת בוגד. עבירת השוחד מהווה קלון וחלה על אולמרט. גם דובר אתמול הרבה על זה ש... הוא לא אהב את האטיטוד של אולמרט. מה הכוונה? שאולמרט לא מספיק הגיע לדיונים, אמרו אתמול שהוא בחומש הנוגע להולילנד, הוא היה דווקא פחות מודאג מגזר הדין, זאת אומרת, ויותר עסוק היה באחת מאלף פרשיותיו האקזוטיות האחרות. כן. ושהשופט היה לא מרוצה מזה, ושבאופן כללי אולמרט גם, ועכשיו אני, אם הבנתי נכון אתמול מהשידור, התווכח עם השופט, והשופט כאילו, באיזשהו שלב כבר לא סבל אותו. באיזשהו שלב כבר אמר, רואים שהוא לא מחבב אותו. לא אוהב אותו. כן, כן, כן. עכשיו, אני בטוח שכאילו החלטותיו הן, אתה יודע, לא מונעות מרגשות אישיים, מסלידה אישית מהנאשם, ועדיין לא אוהב אותו. ישב, כתב ספר, איך אני לא סובל את אולמרט. והכתיף לו. הכתיף לו בסוף. זה באמת... תשמע, הייתי אתמול הרבה דיברו על זה שאולמרט הרי... אתה יודע, הוא אדם שיודע סודות מדינה אמיתיים. אדם שמכיר הכל ויודע הכל, והוא לא... הוא כנראה יצטרך לשבת בסוג של כלא מיוחד. זהו, אוקיי. כן. אני כבר שמעתי את בני... אני חושב שזה היה בני עזרי, שאומר ב... הוא אמר ברדיו, אולמרט, הוא צריך להיות עכשיו אחד מהחבר'ה. מה זה אחד מהחבר'ה? איפה את חיה? הוא לא... כשאתה נמצא בכלא, אתה לא ראש ממשלה ואתה לא נשיא, אתה צריך להיות אחד מהחבר'ה. עכשיו, הוא לא יושב בכלא כזה. אולמרט, זה לא קצב, נכון? ברור לא שלא. בניזרי. מה פתאום, הוא לא... הוא כבר נתן לו את הקודים, כן, כאילו איך... Welcome to Oz. ממש. כן, תתחבר להחווה הארית, אולמרט, זה יותר מתאים לך מלשחורים. אם נפל לך הסבון באמבטיה, עדיף תתקלח כן. בלי ולא תתכופף להרים. נשמה, זה לא אותו דבר. כן. קצב הוא בינינו מה? שר תקסים משודרג. בפתאום. ואנס. אולמרט ראש ממשלה היה נגיש למידע הסודי, החשאי והמסוכן ביותר שמדינת ישראל מחזיקה. הוא לא יהיה כלוא בכלא יחד עם כל הפרחחים האלה. בדיוק, לא כל אחד שגנב איזה אוטו בוואראבר, עכשיו יושב עם אולמרט והוא יצטרך להיות אחד מהחבר'ה. לא, זה לא כזה. ולכן סביר שהוא יקלה באיזושהי יחידה מבודדת. עם השמירה שלו. אוי גוד, אני מריח לאן זה הולך. אני, תקשיב, אני אתמול הרהרתי בזה רבות. בבקשה? תן לי עכשיו. האדם היחיד במדינה שמקנה באולמרט. שש שנים, לבד.
בחדר, מן הסתם אלה יהיו שני חדרים. וסוויטה, יחידת שינה וסלון לאירוח של החבר'ה. טלוויזיה תהיה, הרי לאסירים נחותים ממנו יש טלוויזיה. כמה אינץ'? לא משנה, לא נתקטנה, 40 נגיד. בסדר. אינטרנט תהיה לו גישה. וואי-פיי? לאסירים נחותים ממנו יש גישה לאינטרנט. אבל זה וואי-פיי? או שהוא צריך להתחבר כל הזמן? אפילו במחשב נייח. הוא יכול לשבת על המיטה עם הלפטופ, או שהוא צריך לרגשת למחשב הנייח? תשמע, זה כלא. הוא ייגש למחשב. ייגש למחשב הנייח. תן לי עכשיו מפה ועד עוד שש שנים להיות בסוויטה לבד. גם בטוח יהיה לו איזה מין הליכון כזה לשמור על הכושר. הוא לא יכול לצאת לחצר לעשות טיולים. גם אולמרט אוהב כושר. בדיוק. הלו, אני מושכם תלכה למה הייתה המחשבה הראשונה שלי? שאני עומד להשמין. ואולמרט, אני מזדהה איתו מהבחינה הזאת. זאת הייתה המחשבה הראשונה שלך? אני אשרוף את הקלוריות בסקס. הנה המחשבה. נתתי לך את זה במתנה. אבל כן, מבחינתך עומד ליהנות במעצר שלו. שש שנים, שקט. שש שנים, יבואו עוד הרבה, יגידו לנו, קצרים לך שליש על התנהגות טובה, יגיד, לא, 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 לא. הנה, אני מתנהג לא יפה, בום. סוער, יזבל, סוער. בדיוק, וישאר בתוך הזה. מי לא היה רוצה את זה? אולמרט לא היה רוצה את זה. אולמרט הוא אדם, באמת, 98% פסון, 2% בן אדם. אולמרט? כן. עם האוסף העתים שלו? מה יביא שם את האוסף העתים שלו? הוא כל כך מאוהב בסמלי הסטטוס הבסיסיים האלה, בסיגרים ובעתים ובזה. הוא יביא את האוסף העתים לכלא, אסירים לכם יגידו לו סבבה, אז קודם אני אדקור אותך בעת אחר. קון. היום אני חותך אותך עם המון בלן. אתה כל כך להוט להתבודד? אני? שבאסיר אתה מקנה. שוב, המפגש היומיומי שלך עם אנשים, ואני לא יכול שלא לכאוב את זה באופן אישי, כנראה מאוד מעיק עליך. א', הוא מעיק עליי. תראה, אני חושב על ביקורי משפחה, זה בעצם האלמנט היחידי שזה כמה מותר. פעמיים בשבוע. פעם בשבוע, כמה זה? אני חושב שהרבה פחות. שוב, לאסירים, לא מדבר איתך על עברייני רכוש, כאילו מהסוג הזה, אתה יודע, זה אולמרט. מה, התייחדות יעני? לא התייחד. תגיד, לאסירים צעירים נותנים יותר... בסוויטה. ברור, על המחשב הנייח, שולחן המחשב, רועד. לאסירים צעירים נותנים יותר התייחדות מלאסירים מבוגרים? אני שואלת את עצמי את זה. אני לא חושב, לא חושב. אבל הם צריכים יותר. למה הם צריכים יותר? אסירים מבוגרים שנשואים 200 שנה, תבוא תגיד לי ליופי, מה באת עכשיו? כאילו מה? אסירים צעירים, יותר לשמור על האש. אולי נתקשר לבן עזרי, נשאל אותו. זה אצל החבר'ה.